אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה בתבונה, להוקיע אותם, לבודד אותם. זו לא דרכה של מדינת ישראל. אני זוכה ברוך השם להיות מגויס לצבא ישראל. הדבר הזה מהווה זכות גדולה, כי בזה אני זוכה להילחם באויבי ישראל ולהיות חלק מהרמת קרן ישראל. לשמחתי הגדולה, בזמן האחרון הוציא מורי ורבי, רבי יצחק שפירא, את הספר תורת המלך, שבו הוא דן ביחס לגויים. בעזרת השם אני אנהג על פי הספר הזה בצבא. ככה אני אוכל לתקן את הצבא מבפנים, ולשנות את התודעה המקולקלת שקיימת בצבא היום. בכל פעם שמתרחשת פעולת תג מחיר מנסים להסביר לנו שמדובר במעשה של השוליים הקיצוניים, המבוטלים שביהודה ושומרון, וכל פעם זה נעשה פחות ופחות נכון. זה התחיל במכוניות של פלסטינים, זה עבר לבתים, משם זה עבר למסגדים, זה חצה את הקו הירוק, זה הגיע גם לבסיסי צה"ל והפך כמעט לתופעה יומיומית. רק אתמול הראה תקרית תג מחיר במטע זיתים בבית צפצפה שבמזרח ירושלים. תת-אלוף ניצן אלון, מפקד אוגדת יהודה ושומרון שסיים השבוע את תפקידו, אמר ביום שלישי שאירועי תג מחיר יכולים לצאת משליטה ולהביא ברגע להסלמה רבתי, והוא הודע שמערכת הביטחון לא עשתה די כדי למגר את התופעה.